בנים ובנות להורים מבוגרים, האם יש להוריכם סיפורי חיים שהייתם רוצים להשאירם לדורות הבאים? אם כך פנו אליי בהקדם. כל אחד מאיתנו הוא ספר מהלך, והנוסטלגיה עושה רק טוב לבני האדם. האם הייתם רוצים מתנה מיוחדת לימי הולדת, לימי נישואים, לאירועים מיוחדים? אם כן, פנו אליי עוד היום, כי התהליך אורך זמן רב. אנשים מבוגרים, האם הייתם רוצים לעבור איתי תהליך מיוחד במינו, חוויה מרתקת ומרגשת, מסע לתוך הזיכרונות שלכם? אם כן, פנו אליי ואפיק לכם ספר יפה, מעניין ומרתק, אקשיב לכם, וגם הספר יישאר לכם לדורות הבאים, לנכדים, לנינים. וזכרו, הזיכרונות שלנו הם גן עדן, שלא ניתן לגרשנו ממנו. סמדר ויצמן כותבת סיפורי חיים, סיפורולוגית בשביל המילים.